ושלום לכולם, שמי רחל בלומנפלד. אתם נמצאים עכשיו בפיקניק סיום שנת הלימודים של בית הספר גחלת בגרייט נק, וכפי שאתם שומעים ברקע, השירה עולה והאווירה הישראלית כאן היא ממש מרגשת. אז אני אספר לכם קצת איך התחלנו את כל הסיפור הזה של גחלת. בשנת 1980 הגעתי לגרייט נק עם ילדיי וחיפשתי תשובה חילונית לחינוך ישראלי יהודי לילדים שלי, ולא מצאתי, וזה היה די מייאש, כי כל בתי הספר הישראלים או ההיברו סקולס האמריקאים כולם דתיים מדי לטעמי, ולימדו דברים שאני חשבתי למשפחה שהילדים שלה רוצים לחזור לארץ או רוצים להיות פה ולחיות לא חיים דתיים זה לא מתאים. והתכנסנו מספר משפחות ישראליות שנפגשנו באקראי בגרייט נק, ובחורה אחת במיוחד לה נתונה התודה שפתחה איתי את בית הספר ובעצם הייתה הוגת הרעיון הזה ועזבה לאחר 4 שנים, זו יעל ישראלי, ושהיא עלתה לארץ אחרי 4 שנים, וכמובן שאנחנו המשכנו ואני המשכתי מאז ועד עתה. מה אנחנו בעצם נתנו בגחלת שהוא לא היה במקום אחר? אנחנו בגחלת נתנו זהות יהודית לילדים, להורים חילוניים, זהות הביתה, הכרה של ארץ ישראל, אהבת ארץ ישראל, חיבור לסבא ולסבתא, היכולת לדבר, היכולת לעמוד בדום ליד דגל ישראל ולהתרגש, היכולת לקרוא תכנים בעברית, והיכולת לספק להורים, לנו, אולי לנקות את המצפון או לתת לנו קצת הרגשה שהנה בכל זאת אנחנו לא יושבים בישראל, אנחנו בארצות הברית, אבל הילדים שלנו מקבלים מעט ממה שאנחנו קיבלנו, ואנחנו מחברים אותם בעצם עם זה לכל העבר היהודי, למסורת של העם שלנו, למשפחות שלנו. זה בעצם על קצה המזלג גחלת. היום ישנן משפחות בווסטצ'סטר שביקשו להתחבר אלינו. אנחנו מתרגשים מאוד מהאירוע הזה, כי זו מחמאה לא נורמלית לנו, שהנה שמנו הגיע גם צפונה לווסטצ'סטר, לקנדיקט, לכל האזורים האלו. אנחנו מאוד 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 מוכנים לתת את כל כולנו לעניין הזה. אני עובדת בהתנדבות ונמשיך לעבוד בהתנדבות, להרים את הפרויקט הזה. אני קוראת לכל ההורים הישראלים שיושבים צפונה לניו יורק ומעוניינים בחינוך חילוני לילדים שלהם, מעוניינים לראות את הילדים שלהם עומדים בטקס יום הזיכרון לחיילי צה"ל ומתרגשים ומבינים, שרים את דודו ובוכים ומכירים את כל מה שאנחנו הבאנו איתנו, את כל המטען הרגשי מהבית, להצטרף לשורותינו. אני בטוחה שאתם מהותנו, ואני רוצה להודות לרן שמוליך את המהלך הזה ולציון, ונפגוש את כולכם בגחלת. להתראות.